נדורים דף י' ז', אנחנו מתחילים במשנה. יש נדר בתוך נדר, ואין שבועה בתוך שבועה. הבדל עקרוני בין נדר לשבוע. כיצד? אמר הרי אני נזיר, אם אוכל. הרי אני נזיר, אם אוכל. אם אני אוכל את הכיכר הזה, אני אהיה נזיר. כך הוא אמר פעמיים. ואכל, חייב על כל אחת ואחת. זאת אומרת, שיש לו פעמיים נזירות. לא הכוונה שבאכילה, שהוא יאכל עכשיו יין, ענבים, הוא ילקה פעמיים על שתי נזירויות, לא. אלא הוא חייב על כל נזירות ונזירות. 30 ימים הראשונים הוא נזיר בגלל הנזירות הראשונה, ויביא קורבן, ואחרי זה עוד פעם 30 ימים על הנזירות השנייה. אבל בשבועה, אם הוא אמר שבועה שלא אוכל, שבועה שלא אכל ואכל, אינו חייב אלא אחת. על שבועה אחת, לא על שתי שבועות. אומר אבונה, לא שענו אלא דאמר, הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר. סתם נזירות זה 30 יום. אז כשהוא אומר הרי אני נזיר היום, הוא מתחיל היום וגומר בעוד 30 יום. כשהוא אומר הרי אני נזיר למחר, מה הוא מתכוון להתחיל מחר ולגמור ביום 31? אז מתוך דמיגו דקום תוסף יום היתאירה, שבדיבור החדש שלו יש פה יום חדש של נזירות, חי לנזירות על נזירות. אז לכן הוא יצטרך עוד נזירות של 60 יום. זאת אומרת, השלושים הראשונים ילכו לנזירות הראשונה, וכיוון שלנזירות השנייה הוא דיבר על יום אחד מוגדר, והרי אין נזירות ליום אחד, אז הוא צריך להשלים את זה ל-30 יום נוספים. אבל אמר הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום, שאין שום משמעות מתוך דבריו לנזירות השנייה, אין חל הנזירות על נזירות. שמואל אמר, אפילו אמר הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום, חל הנזירות עלי, ויהיה נזיר 30 ועוד 30. שואל את הגמרא ולרבונה, שבנזירות בעצמה יש הבדל בין צורת ביטוי כזאת לצורת כזאת. אם הוא אמר, הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר מחר, או הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום. עד אתנן שבועה בתוך שבועה, כדי שלא תיתה ולחשוב שבנדר תמיד יש נדר בתוך נדר. קודם כל תכתוב, ליתנה, יש נדר בתוך נדר, ואין נדר בתוך נדר. הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר, יש נדר בתוך נדר. הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום, אין נדר בתוך נדר. אבל על שמואל לא קשה, כי לשמואל תמיד בנזירות אין הבדל. קשיא. תנן, קראנו במשנה, יש נדר בתוך נדר ואין שבועה בתוך שבועה. בוא נברר איך ידע. איזה מקרה המשנה מדבר? אילי מדמר, הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר. כמו רבונה. וכאן אתה אגב, זאת אומרת, ועכשיו המקשן מבין שמה ההבדל בין הרי אני נזיר היום להרי אני נזיר למחר, זה שתי דיני נזירות שונים. יש נזירות של היום שתיגמר ביום 30, יש נזירות של מחר שתתחיל מחר ותיגמר ביום 31. אז מה מקביל לזה בשבועה? כמה אתה אגב בשבועה שלא אוכל תהני. חזר ואמר שלא אוכל הנביא, שזה שתי שבועות אחרות. אז באמת, מה היא לא אוכל השבועה על שבועה? למה לא? באמת, הרי פה נשבע מתהני ופה מהנביאים, למה שלא יכולו שתי השבועות? אז לכאורה, קושייה, אז לא יכול להיות במקרה הזה. אלא איך הדומד לא אוכל השבועה על שבועה. כגון דאמר שבועה שלא אוכל תהנים. וחזר ואמר שבועה שלא אוכל תהנים. שבמקביל לזה, דקבתה גבי נזירות, איך הדאמר, דאמר הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום, וקטן יש נדר בתוך נדר. הרי חייב להיות הבדל עקרוני בין נדר לשבוע. שבאותו מקרה ששבועה לא חל על שבועה, נדר כן חל. קשה לרבונה, אמר לך רבונה, תעזור. לא הכוונה כאן, כך הר"ן מגדיר, שיהיו שולחים אחר הדין, שיש פה שתי דינים שונים, אלא צריכים שבלשון שלו יש פה שתי לשונות שונות. מתניתין דאמר, הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר. שלמרות שבלשון שלו
יש כאן בסופו של דבר שתי נזירויות, למרות שמצד הדין עוד פעם, איך בא לשון שתי נזירויות? כי כשאומר הרי אני נזיר היום הוא נזיר ל-30 יום, כשהוא בא ואומר הרי אני נזיר למחר הוא אומר בוא נספור ממחר בשביל היום 31, למרות שב-29 ימים באמצע אין הבדל בדין ביניהם, זה אותו נזירות. ומה מקביל לזה דקבו סוגה בישבו או ואמר שלא אוכל תאנים, אז תאנים הוא כבר עשו. חזר ואמר שבועה שלא אוכל תאנים וענבים דלא חיילה, שאם הוא יאכל עכשיו תאנים הוא לא יעבור על השבועה השנייה, רק על השבועה הראשונה. הר"ן אומר שכשהוא נשבע שלא אוכל תאנים וענבים הכוונה ביחד בבת אחת. אז הנה לך הדוגמה שיש הבדל עקרוני בין שבועו לבין נדר, שבנזירות, בנדר, חל נזירות חדשה, בשבועו לא. שאתה מראה איך אתה אומר פירוש כזה, ואומר רב בשבועה שלא אוכל תאנים וחזר ואמר שבועה שלא אוכל תאנים וענבים ואכל תאנים, והפריש, והפריש קורבן על השבועה הזאת וחזר ואכל ענבים, אבל הוא ענבים חצי שיעור, ואין מביאים קורבן על חצי שיעור, כאילו הוא נדר שהוא לא יאכל משניהם יחד. על מאיחד אמר שבועה שלא אוכל תאנים, וחזר ואמר שבועה שלא אוכל תאנים וענבים, מי גוד אכל שבועה על ענבים חיין, אינם הם מחדש שבועה על התאנים. אז איך רבונה אומר שזה המקרה שלא אוכל שבוע על שבוע? רבונה לא סביר אלי כרבה. מת. מי שנזר שתי נזירות, מנה את הראשונה, מנה 30 יום, והפריש קורבן. אחרי שהוא הפריש קורבן ונשאל עליה, הלך לחכם, וחכם בכלל התיר לו את כל הנזירות למפרע. עלתה לו שנייה בראשונה. הוא לא צריך עכשיו לשמור את הנזירות השנייה, כי הנזירות הראשונה שהוא שמר, שהתברר שהוא לא היה צריך לשמור, היא עלתה לו בשביל הנדר השני. איך אדם? היא למד אמר הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר. המה ילתה לו שנייה בראשונה, או היא כיום היתרה, הוא צריך להיות נזיר ממחר 30 יום. אלא פשיט, אדם אמר הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום, ומשמע שחלו עליו שתי נזירויות, הוא תשוב תדר אבונה. לא, לעולם הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר. למה ילתה לו? מה הכוונה? ה-29 היום עלו לו, לבר מהיום יתרה שהוא צריך להוסיף. הנה, כגון שקיבל מפורש שתי נזירות בבת אחת, הוא אמר הרי אני נזיר פעמיים. טוב, מוסיף רב אמנונה, למדנו בברייתא למעלה בדף ג', נזיר להזיר, מכאן שהנזירות חל על נזירות. אומרת הברייתא בלי הפסוק הייתי אומר מסברה שלא חלה. למה? שיכול ועלו דין ומשהו החמורה, עוד מעט נראה למה היא חמורה, אין שבועה חלה על שבועה, נזירות קלה לו, כל שכן שלא תחול נזירות על נזירות. תלמוד לומר נזיר להזיר, כאן שהנזירות חלה על הנזירות. איך אדם? היא למד אמר הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר למחר. הקרוא בעיה? הרי הוא הוסיף מפורש עוד יום, לא צריך פסוק. אלא לאו דאמר, הרי אני נזיר היום, הרי אני נזיר היום, וקטן לנזירות חלה על נזירות, קושייה על רבונה. עונה אמרה לו, אוכל מהסכין הגגון שקיבל עליו שתי נזירות בבת אחת. עכשיו, אמרת כאן הברייתא ששבוע היא חמורה יותר מנזירות. שאת אמרה, מה איך אומרת שבוע מנדר? אילה אם הם שום דחיילה אפילו על דבר שאין בו ממש. גם לנדר יש חומרה, שכן חל על המצווה כרשות, מה שאין כמשבוע. אין לה חומרה אחרת. שום דכתיבה בשבועה לא ינקה. זה עונש חמור, זה ביטוי חמור, זה לא כתוב בנדר. עד כאן דף י' ז'.